חיירו בחיי ימי. יבורת משיח. רוצנה פון דן דיבור בכל עניון המילו זו צוקומן בידן פון תלמידה הישיביס דו בידן פון תלמידה הישיביס בכל מוקים שהם אז איזו לרנן כל התאירה כולה ובדדיג בזה ועדוס מנטמן כל התאירה כולה בפשטוס במילו לרנטמן בבאודלה זסטקל בירייסו ובורא אלמה, ואוס אלמה ידח קילות בפשטה, סי שמיים, וסי אורץ, וסי צבאיהם, איזו דור בשעה סעיד, איזו הסתכל בהיראי סלבן תירה, ובפרט עם תירה עצמן, די עניונים, ואוס איזו נפרבון מת אלה מזה התחתן, איזו תודמות איזו ממשיך על ידי לימוד התירה, איזו ממשיך תספס שום ביחס השם, בכל עניון נהוילם, סי שמיים, וסי אורץ וכל צבאיהם, ולחילר יש, ודאול עניונים מבלכה סנצק צרדי ישיביס, מבלכה זה לרנן, ונבלכם זה נצק נזכלין גשמית דקי ורוח נדקי זכם, כדי זו לא מנוחס הנפש ומנוחס הגוף, ומקונן לרנן תירם בתך מנוחה אמיתיס, ובפרט עזמי מנוחה ווס הלפצי נוחרי, שרדה עזמי מנוחה ווס הסגירים אפן שלופן ואין בזה פרקרת, ידעס עזמי מנוחה ווס בזה גירים, אז הולהום נוח מרר עטיפר נסיכל, נוח מר אגרסר נסיכל, ונוח מרר הבריטר נסיכל, וכמדובר כמה פעמים,